אדוני יושב הראש, חבריי חברי הכנסת, אני אסתה קצת מהדיון בנושא החוק כדי לחזור קצת אולי לדיון שהיה כאן קודם. טוב שנכנס גן שר הביטחון, כי הוא העלה את הנושא אפרופו המצב ברצועת עזה וההשלכות של תוכנית ההתנתקות על המצב הזה ואיך הידרדרנו למצב הזה, ועלו כאן כל מיני שאלות. אז אני מציע באמת לדבר קצת על תוכנית ההתנתקות, אדוני היושב ראש. בוא נדבר קצת על התאריכים. ב-26 באוקטובר 2004 אושרה התוכנית בכנסת ישראל. הלכתי לחפש קצת את רשימת התומכים ומצביעי הבעד, ומי מהם שעדיין יושב בממשלת ישראל הזו גם ב-2019. אז על תוכנית ההתנתקות: בנימין נתניהו בעד, ישראל כץ בעד, יובל שטייניץ בעד, צחי הנגבי בעד. ואז, אני יודע, אתה אכן הצבעת נגד גדעון, אבל זה בסדר, אבל אתה לא שר. אם נתניהו היה מנה אותך לשר, אז אולי הייתי מציין שאתה הצבעת נגד והוא הצביע בעד. אבל הוא לא מינה אותך כשר. אני רוצה להעיר לפרוטוקול שאז, בשנת 2005, הציע לי ראש הממשלה דאז אריאל שרון להצטרף לממשלתו ערב ההתנתקות, וסירבתי להצטרף לממשלתו. אבל כרגע, מבין חברי הממשלה, אני לא יכול לציין אותך. כי אני מציין את השרים, אבל כחבר כנסת בהחלט הצבעת נגד התוכנית, וישר כוח על העניין הזה. אבל באותו ערב של ה-26 באוקטובר, גם נתניהו נתן אולטימטום, כי באולטימטום עם עסקינן, ואני אומר את זה לחבריי מהליכוד שתרחו לצעוק, נתניהו הודיע, אחרי שעברה תוכנית ההתנתקות באותה הצבעה, שהוא התפטר מהממשלה תוך 14 יום, אם ראש הממשלה שרון לא יענה לדרישתו לקיים משאל עם בתוכנית. כמובן שהוא נימק מדוע צריך משאל עם, ואכן היה צריך, לדעתי, על אותה תוכנית. 14 היום האלה, כמובן, אדוני היושב ראש, עפו וחלפו להם ביעף, ונתניהו לא התפטר, ותוכנית ההתנתקות יצאה לדרך, וכשהוא התפטר, כבר את הנעשה לא היה להשיב, אלא רק משיקולים פוליטיים, אבל התוכנית הזו יושמה בין היתר בקולו ובקולם של השרים שמכהנים היום. אז אני לא מצליח להבין מה גלגול העיניים לשמיים על תוכנית ההתנתקות בלהאשים את הרפיסות ואוזלת היד שלהם בהתעסקות ברצועת עזה היום. אבל אני כן רוצה לציין לגבי התפטרויות אחרות ואולטימטומים אחרים, ועל הזמן שהוא לקח לי, אז אתה תיתן לי את הכמה שניות שאני עוד צריך. עוד 10 שניות, בבקשה. ב-13 בנובמבר, אדוני, התכנס הקבינט אחרי שנורו למעלה מ-500 רקטות על ערי ישראל. 8 שעות של דיונים העלו בסופו של דבר תוצאה שהממשלה החליטה לחתום על הסכם קנייה מול החמאס, שבסופו היא גם שילמה לו במזומנים, בתמורה על הרקטות שנפלו אז. שר הביטחון, שההחלטה הזו התקבלה בניגוד לעמדתו, לא הציב אולטימטום שכמובן הוא לא יעמוד בו, וכעבור 14 יום יסביר למה הוא נשאר בממשלה, אלא אמר, אם הממשלה הזו מיישמת מדיניות הפוכה ממה שאנחנו מאמינים בה, אנחנו לא נהיה חברים בה, ועזב את הממשלה. ומאז ועד היום יכולים חבריי מסיעת הליכוד לספר סיפורים על כמה צריך לנהוג יד קשה ברצועת עזה. חטפנו עוד מאות טילים, תודה רבה, כולל טיל על מרכז הארץ במשמרת וטיל על תל אביב. שהתשובה של ממשלת ישראל לטילים האלה הייתה עוד ועוד מטר של דולרים על רצועת עזה. תודה כבודו.